גיטין דף סמך גימל אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם בארבע שורות האחרונות איתמר. הווה לי גיטי. האישה מבקשת מהשליח שילך להביא לה את הגט זאת אומרת שהוא ילך לבעל והבעל ימנה אותו שליח להולכה ואז הוא יביא לה את הגט. וכשהוא בא לבעל מה השליח אומר? הוא אומר לו, אשתך אמרה, התקבל לגיטי. אשתך אמרה שאני אהיה שליח לקבלה. ומה הבעל ענה? והוא אמר, היי לך, כמו שאמרה. מה היא באמת אמרה? שהוא יהיה שליח לקבלה. אז אם נלך לפי מה שהיא אמרה, מה היה צריך להיות הדין? שברגע שהשליח מקבל את הגט, היא מגורשת. אמר רב נחמן אמר רב וברבו אמר רב, אפילו הגיע גט לידה, לא רק כשהגט מגיע ליד השליח, אלא אפילו אם השליח הלך והביא לה את הגט והיא קיבלה את זה ביד, אינה מגורשת. ככה הרב אומר. עכשיו למה? אז עכשיו הגמרא מבינה, יש הבנה ראשונה. שמע מינא הדיבור הדידי קסמיך. שכשהשליח מספר סיפור לבעל, הבעל מאמין לשליח למה שהוא אומר. זאת אומרת שהבעל מאמין שהיא מינתה אותו שליח לקבלה. ולכן, כשהוא קיבל את הגט, היא לא התגרשה כי היא באמת לא מינתה אותו שליח לקבלה. והבעל בעצם לא מינה אותו שליח להולכה כי הוא לא הבין שצריך למנות אותו. הוא חשב שהוא שליח לקבלה. למה? דהי הדיבור דה קסמי. אם בדרך כלל כשאדם שומע שליח הוא לא סומך על השליח אלא אומר לא מעניין לי מה אתה אומר אני רוצה להישען על מה שהמשלח אמר וכי מה תגידי לידה מי תגרש כי סוף סוף היא ביקשה שהוא יתמנה לשליח להולכה אז אם הוא סומך עליה הוא בעצם מתכוון למנות אותו שליח להולכה כמו שהיא אמרה והגמרא בבו מציע בפרק הסוחרת האומלין מסתפקת האם בדרך כלל האיש סומך על הדיבור של השליח או על המשלח. אז פה נוכיח שהוא סומך על דיבור השליח. אמר רב אשי, רב אשי בא ואומר אפשר להגיד הבנה אחרת לגמרי בדברי רב. ורב אשי אומר ככה, אוכי אשתא בשלי מאית מראי בכם. אם המימרה שהבאנו בשם רב הייתה כתובה במקרה הפוך. שמה? שהאישה אמרה לו לשליח התקבל לגיטימי, מינתה אותו שליח לקבלה. וכשהוא בא לבעל, הוא אומר לבעל, תראה, אשתך אמרה, ולגיטי, שאני אשליח לו הולכה. והבעל אומר, לא אלך כמו שאמרה. אז פה תלוי, אם רב נחמן, אומר רבי בר אביו, אומר רב, היה אומר. כיוון שהגיעה גט לידו מגורשת. אז פה ברור, היה לנו, שאנחנו לומדים מדברי רב. שרק על הדיבור שלה הוא סומך, על מה הדיבור הדידה הוא סומך. כי השליח בכלל לא סיפר לו שהוא שליח לקבלה. הנה מה, או לחילופין, אם רב נחמן אמרה וברבו היה אומר לנו בשם רב, לידה, שכשהגט מגיע אליה היא מגורשת. אז זו הוכחה ברורה שדיבור עד היא די קסמק. שהשליח אומר לו, תמנה אותי שליח להלכה, להולכה, ועליו הוא סומך והוא נהיה שליח להולכה. זה אם רב היה מדבר במקרה ההפוך הזה. אבל במקרה שלנו, שהיא מינתה אותו שליח לקבלה והוא בא ואומר לבעל, אני שליח להולכה, אז מה בעצם הוא אומר כאן? אלא אחא, בשום דאקראי שליח לשליחותי לגמרי הוא. בעצם השליח אומר, דאמר, שליח לקבלה אבינה. שליח להולכה לא אבינה. היא אמרה לו, תהיה שליח להולכה. מה הוא אומר לבעל? אני שליח לקבלה. זאת אומרת, מה הוא אומר? אני לא רוצה, לא מוכן להיות שליח להולכה, כמו שהאישה אמרה. לכן אפילו כשהגט הגיע לידה היא לא מגורשת. אז לסיכום יש לנו שתי אפשרויות להסביר את דברי רב. האפשרות הראשונה זה בגלל שבאמת הדיבור את דידי קסמיך. והוא השליח אמר לו אני שליח לקבלה. אז בעצם הוא לא מינה אותו בכלל שליח להולכה. וההסבר השני שלא יכול להיות שהוא סומך על הדיבור שלה. אבל השליח פה אמר אני לא מוכן להיות שליח להולכה. לכן במקרה כזה הוא לא קיבל מינוי. גם כשהוא יביא לה בסוף את הגט, היא לא תהיה מגורשת. תושמע, אנחנו עכשיו מנסים להביא טיובתא לדין של רב נחמן. האומר התקבל גט זה לאשתי. ככה בעל אומר לשליח. או הולך גט זה לאשתי. הבעל לא יכול למנות שליח לקבלה. אז אם כן הוא מינה אותו שליח לא רצה לחזור יחזור ככה אמרנו במשנה טעם, מה דרצה? שהבעל מתחרט אבל אם הבעל לא רצה והוא הולך ומביא את הגט לאישה אבי גט למה? ואמר בעל, לאו בר שב ישליח לקבלה הוא ברור שהבעל לא מינה אותו שליח לקבלה אלא אמרינה כיוון שנתן אליו לגרשה, כיוון שבסופו של דבר הוא לוקח שליח ונותן לו גט והוא מחליט לגרש את אשתו, מימר אמר תגרש כל יחידי מגרשה. הוא רוצה שזה יחול באופן הנכון. זאת אומרת מצידו, אם הוא לא יכול למנות שליח לקבלה, אז כשהוא אמר לה שליח יתקבל, זה יהיה באופן הנכון, היינו שהשליח יהיה שליח להולכה. לא אז אנחנו עכשיו שואלים על רב נחמן, גם כשהשליח בא ואומר אשתך מינתה אותי שליח לקבלה. והוא אומר לו אי, לך כמו שאמרה, גם כן נגיד, כיוון שנתן עיניו לגרשה, מימר אמר תגרש כל יחד מגרשה. הוא מוכן בסופו של דבר לגרש בכל אופן שצריך כדי שהיא תתגרש. אז נכון שבאותו רגע השליח לא רצה להיות שליח, אבל כיוון שבסופו של דבר הוא נמלח, והוא הלך והביא לאישה את הגט, אז זה נוח לבעל שהוא יהיה שלוחו להולכה. אומרת הגמרא לו זה לא קשה אוכי אשתם. אתה, אדם יודע שאין שליחות לקבלה. אתה יודע שהוא לא יכול למנות שליח לקבלה. אז כשהוא אומר על השליח התקבל מה הוא מתכוון? וגמר ונתן לשם הולכה. אבל האחה, תאי. במקרה שלנו הוא תא. אם נלך לפי ההסבר הראשון. תאי הכוונה לפי ההסבר הראשון. שהוא שמח על דברי השליח. השליח אומר לו אני שליח לקבלה. אז בעצם הוא לא חשב בכלל שהוא צריך למנות אותו שליח להולכה. לא זה הביטוי טייזר לפי ההבנה הראשונה. אבל גם לפי רבשי לא קשה. כי גם נגיד. האחר, שהשליח בעצם אמר שהוא לא רוצה להיות שליח להולכה. לא והוא לא מינה אותו, אז פה אין שליחות. עומר עובד תושמע. קטנה שאמרה התקבל לגיטי. ככה היא אמרה לשליח, אינו גט. עד שיגיע גט לידה. למה זה לא גט? כי קטנה לא יכולה למנות שליח. אבל מה משמע כאן? כי מתי גיטה לידה עמיה שם? למה ועמי? ועוליו שליח להולכה שביה. הבעל לא אמר לו, תהיה שליח להולכה. אלא מה אתה, עור... מה אתה מתרץ? אלא אמרינן, כיוון שנתן עיניו לגרשה, המימר אמר, אמר תגרש כל אחד מגרשה. אז אנחנו שואלים גם כאן, אוכל נאמר, כיוון שנתב עיניו לגרשה, תגיד, מימר אמר תגרש כל יחד עמי גרשה. אז גם פה הגמרא מחלקת ואומרת, אוכי אשתו, אתה, האדם יודע שאין שליחות לקטן? אז הוא יודע שכשאם בא שליח מאשתו הקטנה, ואומר לו, אני שליח לקבלה, הוא יודע שזה שום דבר. וגם וגמר ונתן לשום הולכה דידי. -די. אבל אך עתה היא. תושמע הווה לגיטי, ואשתך אמרה היא תקבל לגיטי. זאת אומרת, האישה אמרת לו, לך תהיה שליח להולכה. והוא בא לבעל ואומר לו, אשתך אמרה, התקבל לגיטי. זה בעצם המקרה של רב נחמן. או מקרה כזה שהאישה אמרה, התקבל לגיטי. והשליח בא ואומר, אשתך אמרה, אבל הגיטי. והוא אמר, הולך ותן לה. או שהוא אמר, זכי לה, והתקבל לה. כל הלשונות האלה, רצה לחזור, יחזור. כי אין פה שליחות לקבלה. משהגיע הגט לידה, מגורשת. אז יש פה קטע ראשון בסיפור, מה האישה אמרה ומה השליח אמר, החלק השני בברייתא שהיא מספרת מה הבעל אומר, מה היא קבלה הקבלה והולכה ההולכה. זאת אומרת, שבמקרה שהשליח אומר לו, אשתך אמרה, התקבל לגיטי. על המקרה הזה הוא ענה, התקבל לה. והולכה ההולכה, מה זה? שכשהשליח בא ואומר לו, תראה, אשתך אמרה שתעשה אותי שליח להולכה, ועל זה הוא אומר לו, תהיה שליח להולכה. אז מה קשה? שרואים פה בקבלה וקבלה שלמרות שהבעל חשב. השליח, מה אמר לבעל? אני שליח לקבלה, והבעל אומר לו, כך תתקבל. בכל אופן, אתה אומר שכשהגט הגיע לידה, הוא בעצם עשה אותו שליח לא לאילוכה. קושייה על רב נחמן שאמר שאין בכלל גט, אפילו שזה יגיע גט לאדם. עונה הגמרא לא, לו, מדובר כאן קבלה על הולכה. זאת אומרת, כשהשליח אומר תעשה אותי שליח להולכה, אז הוא אמר לו תתקבל. והוא התכוון, תתקבל ותוליך. והולכה על קבלה. כן, קבלה ההולכה והולכה, כשהשליח אומר לו, אני שליח לקבלה, הוא אמר לו, קח תוליך לה. אז כיוון שאומר לו, תוליך לה, אז בעצם הוא אומר לו, תהיה שליח להולכה. אז אומרת הגמרא, אי יחי קבלה על הולכה, כשהשליח אומר לו, תעשה אותי שליח להולכה, והוא אומר לו, לא, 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 תתקבל. מה באמת היה פה, הרי האישה מינתה אותו שליח לקבלה. אז אם חימתי גיטי לידי של השליח לאלתר להבג גיטי. אז בואו נוכיח מכאן, שמעת מינה, מה שניסינו להוכיח למעלה, תספק בבוב מציה דא דיבורא דידי קוסמיך. מכיוון שהשליח אמר לו שהוא שליח להולכה, הוא לא תפס אותו באמת כשליח לקבלה. מחלק את הגמרא ואומרת, תוכי אשתו, אטאם כאמר להילך. כמו שאמרה. האחא מכאמר להילך כמו שאמרה. מה שאמרנו למעלה, שאם היה כתוב את המקרה של רב נחמן, היא התמריבך. כן? כשהאישה אומרת לו, לא תתקבל, והוא בא ואומר, אשתך אמרה, הווה? והוא אומר לו, כמו שאמרה. שם אני אומר, באמת, אם רב נחמן היה אומר שכשהגיע גט וידו מגורשת, זה בגלל שהוא סומך על דברי האישה ולא על דברי השליח. היינו פושטים מפה של הדיבור שהדיבור ידידי קוסאמי. אבל פה הבעל לא אמר לו, כמו שאמרה, אלא אומר לו, אילך. יכול להיות שבעצם הוא אומר לו, אני לא מעניין אותי מה אתה בכלל אומר, או מה האישה אמרה, אני אומר מה אני רוצה, אני הבעל רוצה שתהיה שליח להולכה. הוא לא אמר את המילים כמו שאמרה, זה אתה לא יכול להוכיח מפה אם הוא סומך על דברי השליח או על דברי האישה המשלחת. זה בכלל לא מעניין אותו, הוא אומר מה שהוא רוצה, לכן רק כשהגיע גט לידה היא תתגרש. דונו רבונו נתקבל לגיטי, ואשתך אמרה התקבל לגיטי. והוא, כשהוא בא לבעל, מה הוא אומר לו? הולך ותן לה, זכיל לה, והתקבל לה. Suddenly, רצה לחזור, לא יחזור. הנה, נתן יעזר סובר, שהולך, בעצם הוא מתכוון להגיד לו, קח, ותזכה מיד. לא יכול לחזור. רב נתן מחלק, רב נתן אומר, הולך ותן לה, אז רצה לחזור, יחזור, כי הוא רק מינה אותו שליח להולכה. אבל אם הוא אמר לה, זחיל לה והתקבל לה, רצה לחזור, לא יחזור. רבי אומר, בכולן, אם רצה לחזור, לא יחזור. בעצם כמו תנא קמא. אבל אם אמר לו, אי אפשי שתקבל, אני לא מסכים שתהיה שליח לקבלה, אלא הולך ותן לה, רצה לחזור יחזור. לא יכול להיות שתנא קמא יחלוק על המקרה הזה. אז זה גם מה שאת רבי, היינו תנא קמא, מה ההבדל ביניהם? אבא יתמה אי אפשי, אתה לה בא לחדד לנו את המקרה של אי אפשי. אבא יתמה, באמת, הוא לא חידש כלום, אלא אוקו או מאש מנון, מן קמא, רבי. איבה היה להוא. ראינו כאן עכשיו שרב נתן סובר שהולך זה לא כזכי. לרבי נתן. איבה היה לו, היי לך לרבי נתן, כזכי דמי או לאו כזכי דמי? אולי רבי נתן אמר דווקא כשאומר לו הולך, הוא מתכוון תהיה שליח להולכה. אבל אם הוא היה אומר לו, היי לך, בעצם כאילו אולי הכוונה קח לך ותזכה לה. תושמע, האומר התקבל גט זה לאשתי. או הולך גט זה לאשתי, זה המשנה שלנו, רצה לחזור, יחזור. האישה שאמרה התקבל לגיטי, רצה לחזור, לא יחזור. זאת אומרת, הגמרא מבינה עכשיו שזה המשך. זאת אומרת, האישה, כלומר, אם האישה בהתחלה אמרה לא, התקבל לגיטי, והבעל נתן לו ואמר לו באחד משני הלשונות האלה, או שהוא אמר לו התקבל, או שהוא אמר הולך, רצה לחזור, לא יחזור. מה אליו? בהילך, כמו שפתחנו את תחילת המשנה. ורבי נתן, ונגיד שרבי נתן מודה בהילך. אומרת המרה, לא, מדובר שהוא אמר הולך. ורבי, שהולך, הכוונה, אני מסכים, כמו שאתה אומר, תזכה. טוב, כתוב כך, לפי כך, אם אמר לו הבעל, אי אפשי שתקבל לה, אלא הולך ותן לה. רצה לחזור, יחזור. ככה ראינו בדברי רבי. תם, אדם אמר אי אפשי. אה, לא אמר אי אפשי, רצה לחזור, לא יחזור. מה אליו? איזה מקרה מדובר פה? באילך. ונגיד שהקטע, שהברייתא הזאת, זה לא אותו ברייתא למעלה. נגיד שזה רב נתן שהוא מודה באילך, אומרת, לא, מדובר בהולך ורבי, כמו שראינו בברייתא למעלה. תושמע, הולך גט זה לאשתי, רצה לחזור, יחזור. זאת אומרת שהולך זה לא כסחי. הילך גט זה לאשתי, רצה לחזור, לא יחזור. מי זה התנא? מה שאמת לידה אמר בהולך, הצה לחזור יחזור, זה רבי דתא. ובכל אופן כתוב, שבהילך הצה לחזור לא יחזור. שמע שממינא הילך, כזכי דמי שמע שממינא. איתמה, אם האישה אמרה על השליח יתקבל לגיטי, והוא בא לבעל ואומר ואשתך אמרה התקבל לגיטי. והוא אומר הולך ותן לה. עומר הבא בעומר אבון עומר רב, במקרה כזה, הוא נעשה גם שלוחו וגם שלוחה. ספק לנו אם הוא שליח לקבלה והיא התגרשה בקבלה שלו. או שהוא הסכים רק למנות אותו שליח להולכה. במקרים, זאת אומרת, האם ההלכה כרבי או כרב נתן? ולכן ההלכה היא שחולצת. אם הבעל ימות בינתיים, היא לא תוכל להתייבם כי אולי היא גרושה, והיא לא תוכל לנסה לשוק כי אולי היא לא גרושה והיא צריכה חליצה. אז מה, למיימרד דמספקי לרבי הולך כסחי דמי, לאו כסחי דמי, ואוהיתמה. למדנו למעלה בדף י"ד, הולך מנה לפלוני שאני חייב לו. אמר רב, חייב באחריותו. המשלח הזה חייב באחריות, זה עוד לא נהיה שלה משתלח ואם בא לחזור, אינו חוזר. למה? כי ההוא קנה את זה למשתלח. אומרת הגמרא, הטעם, באמת רב מסתפק. האטם שזה ממון, ספק ממון, הלקולה. אתה אומר, אתה לא יכול להחזיר את זה למשלח, אולי המשתלח קנה. אבל לאחר שזה ספק איסורא, צריכים ללכת לחומרא. אולי היא לא גרושה. ואולי היא כן גרושה. לכן, היא לא יכולה ללכת לשוק בלי כלום, ומצד שני, היא גם לא יכולה להתאבם, היא צריכה חליצה. אומר רב, אין האישה עושה שליח לקבל לגיטה מיד שליח בעלה. אם אישה שמעה שבעלה שולח לגט על ידי שליח, היא לא יכולה למנות שליח שילך לקבל את הגט מיד השליח. למה לא? רב חנינה אמר... עוד מעט נראה למה, מה הסיבה. אבל ככה הרב סובר. רב חנינא אמר, הוא חולק לגמרי, אומר, אישה עושה שליח לקבל לגיטה מיד שליח בעלה. מה מי תמלרה? אם הייתם הם שום ביזיון דה בעל. כשאישה שולחת שליח לקבל גט, כאילו ביזיון לבעל, היא אומרת, אני לא רוצה לקבל בעצמי. אז אם הבעל בעצמו נותן לא לה, אז הוא הסכים, אז הוא גירש אותה. אבל אם הוא בא לקבל מיד השליח של הבעל, הבעל לא מסכים. זה ביזיון בשבילו. ובאופן כזה הוא לא מוכן לגרש. כי בא איתם עם שום חצרה הבאה לאחר מכן. מה הכוונה? אם אדם יזרוק גט בחצר של אשתו, ודאי שהיא מגורשת. אבל אם אדם יזרוק גט לחצר של מישהו אחר, ואחר כך תלך האישה ותקנה את החצר, עם הגט היא לא תהיה מגורשת. למה? כי כתוב בפסוק ונתן בידה. צריכים שהוא נותן נתינה לאישה או ליד שלה או לחצר שלה. או לשליח שלה. אבל פה לא הייתה נתינה, היא זוכה את זה מהקרקע. המקרה הזה הוא מזכיר לנו, הוא דומה קצת לחצרה הבאה לאחר מכן. מה היה פה? הוא מינה שליח להוליך. ואחרי זה האישה מינתה שליח לקבלה. אז כאילו, מה זה נראה? שאחרי שהשליח מחזיק את הגט, האישה ממנה שליח אחר. שליח זה כמו שליחות, זה כמו חצר. זה חצרה הבאה לאחר מכאן למרות שבאמת מצד הדין זה לא אותו דבר. כי חצר זה מצד יד, ושליחות זה משהו אחר. ברגע שהשליח הזה נותן לשליח של האישה, זה נקרא הנתינה. אבל זה דומה למקרה ההוא. מה היא ביניי ומה נפקא מי להם בין לה? שני הסברות? היא כבנה ולקדמאי ושביה שליח מעיקר ושהיא מינתה שליח לקבלה ורק אחרי זה הבא מינה שליח להוליך ואז הם נפגשו לפי הטעם של ביזיון דה בל, יש כאן ביזיון דה בל? אבל לפי הטעם שחצרה באה לאחר מכן זה לא באה לאחר מכן זה חצר שקדמה ההוא גברא לשדר לה גיתא לדיביתו אז אל שליחה אשכחה כי יטבה וכל אישה היא באמצע ללוש בצק לא היה לה נוח לקבל את הגט. אמר לה, היי לך גיתך, הנה הגט שלך. אמרה לי, להבה בידך. זאת אומרת, תהיה אתה השליח שלי לקבל את הגט. פה זה ממש דומה לחצרה הבאה לאחר מכן. כן, זה אותו שליח עצמו. כאילו, כמו שמה, באותו חצר עצמו. שהחצר לא הייתה שלה, ואז היא קנתה את החצר. כך גם פה השליח היה השליח שלו, והיא פתאום ממנה אותו שליח. אמר רב נחמן אם מי סא לדי רב חנינא אם הייתי יודע שהלכה כמותו שהוא מתיר הוא חולק על רב והוא אומר שהאישה כן עושה שליח לקבל גט מיד שליח בעלה עבד דבע עובדה הייתי אומר שהיא מותרת אמר לו רובה ואם מי סא לדי רב חנינא עבדת בעובדה הרי יש כאן בעיה אחרת הלא חזרה שליחות אצל הבעל ברגע שהבעל מינה אותו להיות שליח להולכה, אז הוא צריך לסיים את העבודה, וכאילו לחזור לבעל, להגיד לו, מיניתי שליחותך. אבל עוד לפני שהוא סיים להיות שליח להולכה, איך הוא פתאום מתהפך להיות שליח לקבלה? שליחות שאינה ראויה לחזור ולהגיד לא נחשבת שליחות. <laughs> אומרת הגמרא, שלחוה לקמי דרבאמי, שלח להוא, שזה לא טוב, לא חזרה שליחות אצל הבעל. ורב חייב הרבי אמר להתיישב בדבר. עוד פעם, אדור שלחו כמיה לרב חייב הרבי, שלחו לו עוד פעם. אמר, מה אתם שלחים עוד פעם? כל כולה שלחו לה, ואז מכייח דמספקי להולי לדידו. כמו שהם מסתפקים, אם יש דין כזה, שהשליחות צריכה לחזור אצל המשלח, חנמיה מספק לה לדידן. אז אם כן, אבל דבר שבערווה, ודבר שבערווה, צריכים להחליף. חולצת. הכוונה אם הוא ימות היא חולצת ולא מתייבמת. אה ועובדה בסיפור כזה, ואז צריך להביצע מבא שמואל ואמרת גט וחליצה. איך יכול להיות גם גט וחליצה טרטל? טר, טר. אומרת מה גט מחיים, אם הבעל חי, אז מספק צריך גט עוד פעם. וחליצה אם הוא מת, אז צריך חליצה לאחר מיתה. האי דאבו קראו לה נפתה. והוא אמר לעדים לכו תכתבו לגט. הוא מינה אותם שלוחים לכתוב לגט. אז זון סעדה כתבו, במקום נום כתבו תא פתה. אמר אביץ, שבא, שמל, באמת, המשמר, דה, רב יצובר שמואל ברמת המשמי דרב, עשו עדים שליחותם. וכיוון שהם פישלו, והגט שהם עשו לא טוב, הם לא יכולים לכתוב גט חדש, הם כבר גמרו את השליחות. מה לו רבי? מי כאמר לו כתובו חספא ואבו למה, אמר להם לכתוב סתם על חרס, דבר פסול, ולכתוב לה? ולתת לה? אלא, אמר רבי, ודאי. זאת אומרת, רבי חולק, בוודאי צריכים לכתוב גט מחדש. באיזה מקרה, נגיד שהם סיימו את השליחות שלהם? ודאי, היא כתוב, סעדה גיתם אליה. העדים כתבו גט טוב, גט קשה, אבל ועבד, לא הצליחו לתת לה את זה. פה אנחנו נגיד עשו עדים שליחותם, והם לא יכלו לכתוב גט חדש. אז גם על זה מתקיף הרב נחמן, מי כאמר לו כתובו ואנחוה בכיסא איכו? ודאי, הכוונה שלו הייתה לכתוב ולתת לה. אז אם זה נאבד, שיכתבו חדש. אז באיזה מקרה נודה שהם שימו את שליחותם? אלא מהרב נחמן כותבים ונותנים אפילו מאה פעמים. בואי מן אירופא מרב נחמן. מה קורה אם הוא אמר להם, כתבו, תנו לשליח? מהו? הם הלכו, כתבו לשליח, והשליח זה, השליח איבד את הגט. מהו? סילוקס אליק לאו, כשהוא אמר להם, תתנו לשליח, הוא מתכוון להגיד להם, בזה תסיימו את השליחות שלכם ונגמר. אז הם לא יכולים לכתוב מחדש. עוד דילמה לטיר חדידוך איש, הוא לא רצה להטריח אותם, הוא אומר, לא אכפת לי שתשלחו את זה על ידי שליח. אבל בעצם, הוא רוצה שהם יהיו אחראים עד הסוף לגט, אז הם יכולים לכתוב עוד פעם. אמר לו רבין אלה רביני לרבשי, ויוליך לה, מה אם תרצה להגיד שבמקרה הקודם... שהם גמרו שפיכותם. ברגע שהוא אמר להם, תנו לשליח, הוא התכוון, נתתם לשליח, גמרתם. מה הדין אם הוא אומר להם, תתנו לשליח, והשליח יוליך לה. אז כאילו, הוא, הוא משאיר אותם עדיין בתמונה, אלא הוא, הוא פשוט רצה לחסוך מהם עבודה. מהו? את הגמרא בתיקו. רבי שמעון בגמליאל אמר במשנה, אף אומר, טול לי גיתי, אם רצה לחזור, לא יחזור. תונו רבו נון, טול לי, וסע לי, ויהי לי בידך, כולן לשון קבליים, וברגע שהשליח קיבל, האישה מגורשת. עד כאן דף סמ"ר. ג